לא היו המספרים האלה, זה דבר אחד. והדברים התגלגלו, וראינו גם שיש איזשהו מצב שאפילו במציאות הזאת של מעט יהודים לעומת אוכלוסייה מאוד רבה בערים הערביות, שיש מציאות, יש אולי איזה חלום, יש איזה משהו שכן הולך להתגשם, כי אנחנו רואים, כפי שאמרתי לכם בהתחלה, יש יחסים מאוד טובים, כלומר יש את התקווה הזאת שכן אולי זה יקרה. וגם מה שאמרתי, אולי איזשהו סוג של תמימות. ולאורך השנים, כלומר, בד בבד עם ההידרדרות של היחסים, פשוט אנחנו בונים את החיים, הרי אנחנו היינו בשיא, אני הגעתי לגוש קטיף בת 24, שיא הציונות, שיא העשייה, ועוד חממה פה ועוד חממה שם, ועוד יישוב, ועוד אנשים מגיעים, ועוד בית ספר, ועוד בית כנסת, ועוד מועדון. היינו באיזשהו סוג של אפוריה של מה שאנחנו עושים. כנראה שיש איזושהי ברכה מסוימת במה שאנחנו עושים, ואנחנו מצליחים, גם מצליחים להביא פרנסה לאוכלוסיות האלה. במציאות של היום זה באמת נשמע הזוי. נשמע באמת הזוי. ושאלת שאלה גם לגבי הילדים, איך אנחנו... אני מבחינתי כל הזמן, כאילו ראיתי את גוש קטיף כאיזה מיקרוקוסמוס של מדינת ישראל. מדינת ישראל בתוך העמים. כל הזמן, כלומר אתה, גם כשאתה חי במציאות כזאת, אתה מנסה גם להכניס קצת פרגמטיות והיגיון, ואני אומרת, אוקיי, בחרתי במדינת ישראל, אמא שלי בצרפת חושבת שאני משוגעת לגמרי כי אני על הקו, ועוד מסכנה, בתוך זה בחרתי גם את גוש קטיף, אבל כלומר, זה המציאות, וזה מה שאנחנו כל הזמן אומרים לעצמנו. אנחנו חיים במציאות כזאת, זה המציאות של מדינת ישראל, עם אויבים מסביב, ויש לנו מצב כזה, אבל אנחנו מצד שני מחנכים לאהבה, מחנכים, הם רואים את כל מה שעשינו, הדבק הקהילתי הוא מאוד חשוב, כלומר, שקלנו זה ככה גם בדרך כלל בחיים מה שאנחנו עושים, שוקלים את הבעד, שוקלים את הנגד וככה מקבלים החלטות. לא כל ההחלטות הן מאוד הגיוניות ולא כל ההחלטות הן לפי מספרים, הרבה פעמים. ולסוף של שאלתך לגבי עצם זה שהחיילים שמרו עלינו, התפיסה שלי היא בכלל לא כזאת. אבל כשאני שולחת היום, הבן שלי נמצא באגוז והוא מגן על יישובי הצפון ונכנס ללבנון, אני לא אומרת הוא מגן על היישובים בצפון. הוא חייל של מדינת ישראל, וזה מה שחשוב לי. וגם צריך להבין שכל החיילים האלה שהיו בתוך הרצועה, היום הם פשוט בגבול החיצוני של הרצועה. אותם פלוגות ואותם גדודים נמצאים פשוט על הגבול ומגנים את היישובים מהדרום. אז גם הם יכולים להגיד, אוקיי, זה מגן על יישוב, מגן על מדינת ישראל. כאילו, אני רואה את זה באיזושהי תפיסה הרבה יותר גדולה ורחבה. אנחנו באמת עכשיו בסרט שאנחנו נראה, אנחנו נעקוב אחרי כמה דמויות, כאשר באמת התאריך הזה מתקרב, התאריך של 15 באוגוסט 2005, התאריך מתקרב ויש באמת החלטות. אם שם היו דילמות, עכשיו צריך לקבל החלטה. איך אני אורז, לא סתם אתם יושבים על אותם הקרטונים, דגם של אותם הקרטונים שהצבא סיפקה לנו כדי לארוז את הדברים שלנו. אז אנחנו נמצאים מול הקרטונים האלה ומול דילמה. אנשים אומרים, איך אנחנו יכולים לארוז ככה, ללכת מצד אחד להפגין ולהאמין ולהתפלל וזה, מצד שני לארוז. ומשפחות אחרות אמרו, זה שרון, יש החלטה, יש צבא מסביב, רואים מסביב לכל גוש קטיף, צבא, הרי חודש לפני הפינוי כבר אזרחים שלא היו אזרחים מגוש קטיף לא יכלו להיכנס. אנחנו רואים שהכל נסגר, בכל זאת, כאילו, יש אנשים שרוצים עד הסוף להישאר, ואנשים שאומרים, זה יקרה, אני הולך, אני רוצה להתכונן, להתארגן, לעשות משהו. ועל הרצף הזה יש אין סוף אופציות, וגם כל אדם, להגיד לכם את האמת, כל אדם הוא כל הזמן על הרצף הזה מתנדנד. כלומר, אחרי איזו הפגנה קצת מוצלחת כזה, אני
חוזרת הביתה, אומרת, וואלה, יכול להיות שנשאר, טה. ורואים עדיין את כל היופי הזה של גוש קטיף, שקצת ככה מתארים לפעמים לפני המוות, אז רואים אצל מישהו שגוסס איזשהו, פתאום הכל יפה, הכל פורח, הכל מדהים בגוש קטיף. אז יש את התחושה הזאת, זה עובר, אנחנו עוברים מתחושה לתחושה, המון בלבול, ובתוך כל זה, אז יש גם את 50 דונם, יש גם את הבית, יש גם ילדים, אחד שאמור להתגייס, אחד שסיימה שירות לאומי, אחד שהוא בן 10, בן 16, כאילו מערבולת של דברים שצריך לחשוב עליהם, ואנחנו נראה את זה ככה מעט בסרט שלפנינו. אז רק רגע, אני אעזוב אתכם רק לדקה 2, לא נוטשת, פשוט אני צריכה לשתות ככה.